שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם דוגמאות של העתקות לינאריות, והפעם במרחב המטריצות ומרחב הפולינומים. בואו נזכר בהגדרה ונתחיל בדוגמאות. אז הנה, u ו-v שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f, t היא פונקציה מ-v ל-u, נקראת העתקה לינארית, אם לכל uv ב-v ולכל סקלר אלפא ב-f, מתקיימות שתי התכונות הבאות, t של u ועוד v שווה t u ועוד tv, t של alpha u שווה ל alpha t u. וכאמור, הפעם נראה דוגמאות במרחבים של המטריצות, m על n ופולינומים. בואו נראה את הדוגמה הראשונה. האם t מ-rnn ל-rnn העתקה לינארית כאשר, שימו לב, זה לא משנה סדר המטריצות, מה חשוב לי פה? שהמטריצות יהיו ריבועיות, לא משנה מאיזה סדר. איך מוגדרת t? t של מטריצה שווה פעמיים המטריצה, פחות חמש פעמים המטריצה המשוחלפת. אני מבינה, או מקווה, שאתם שמים לב למה צריך שההעתקה תהיה מהמטריצות הריבועיות לתוך המטריצות הריבועיות. אחרת, A ו-AT לא יהיו מאותו סדר ולא נוכל לחבר אותן. לכן, העתקה כזו יכולה לעבוד רק ממטריצות NLN למטריצות NLN. בואו נבדוק האם העתקה הזו היא בכלל העתקה ליניארית. אז מה אנחנו בודקים? ניקח שתי מטריצות A ו-B מסדר N על N, ניקח סקלר ממשי, אנחנו מעל הממשיים, ונבדוק האם מתקיים ש-T של A ועוד B שווה ל ta ועוד TB, ו-T של אלפא -A, A שווה ל-אלפא TA. אז בואו נוכיח את זה. לפי ההגדרה אנחנו מקבלים, מה זה T של A ועוד B? כתוב לי, פעמיים המטריצה פחות חמש פעמים המשוחלפת. פעמיים המטריצה, שקוראים לה A ועוד B, פחות חמש פעמים המשוחלפת A ועוד B, שחלוף. עכשיו נשתמש בחוקים של שחלוף, כפל בסקלר וכן הלאה. מה אנחנו מקבלים? נפתח סוגריים, זה שני A ועוד שני B, פחות חמש פעמים A ועוד BT זה A T ועוד BT. הנה, עכשיו נוכל גם לפתוח את הסוגריים עם הסקלר, ומה אנחנו מקבלים? שני A ועוד שני B פחות חמש A,T פחות חמש B,T. עכשיו נשתמש בחוק החילוף בחיבור מטריצות, נחבר את שני A עם מינוס חמש A,T, את שני B עם מינוס חמש B,T, ואנחנו מקבלים בדיוק T של A ועוד T של B. עכשיו נעבור לתכונה מספר 2, עבור איזשהו סקלר ממשי, מה זה T של אלפא A? פעמיים המטריצה, פחות חמש פעמים המשוחלפת. פעמיים אלפא A פחות חמש פעמים, אלפא A משוחלף. שוב, חוקים של שחלוף, כפל בסקלר, ומה אנחנו מקבלים? את האלפא אפשר להביא לפני שתיים, זה שני A פחות, האלפא לא מושפע מהשחלוף, ואפשר להחליף בין אלפא לחמש, ואנחנו מקבלים מינוס אלפא פעמים חמש A T. נוציא אלפא מחוץ לסוגריים, הוא מופיע בשני המחוברים. ונקבל Alpha כפול 2a מינוס 5 at שזה בדיוק Alpha כפול TA. שתי התכונות מתקיימות, ולכן t העתקה ליניארית. הנה דוגמה מספר 2, הפעם אנחנו הולכים מהמטריצות מסדר 2 על 2 ל-r2. איך אנחנו מגדירים? t של a שווה הדטרמיננט של a פסיק 0. אנחנו רוצים להראות שלכל AB, מטריצות 2 על 2, ולכל סקלר אלפא מתקיים t של a ועוד b שווה ל-TA ועוד TB, t של אלפא a שווה ללפא t a. זה יראה לנו שההעתקה שלנו היא ליניארית. אה, מה אתם חושבים שיקרה הפעם? זה לא יעבוד. למה? אני מקווה שאתם שמים לב מה קורה עם דטרמיננטה. פעם יש לי דטרמיננט של a ועוד b, פעם יש לי דט של a ועוד דט של b, כשאנחנו מפעילים את t. אם אתם לא שמים לב לזה מראש, בואו נכתוב את זה. תסתכלו. מה זה t של a ועוד b? זה הדטרמיננט של המטריצה, כלומר D של a ועוד b, פסיק אפס. זה לא יהיה אותו דבר כמו t של a ועוד t של b. זה נותן לי dth של a פסיק 0, זה נותן לי dth של b פסיק 0, וכשאני אחבר אני אקבל dth a ועוד dth b. ואנחנו כבר ראינו ש dth של סכום לא שווה לסכום הדטים, ולכן אין פה שוויון. אה, אתה אומר שאם כך לא צריך דוגמה מספרית? ברור שצריך, תמיד אנחנו מביאים דוגמה מספרית. אולי בכל זאת אפשר לעשות כאן משהו ולא שמנו לב. אני, עד שאין לי דוגמה מספרית, אני לא משתכנעת. אז הנה נביא דוגמה מספרית. לא צריך כל כך לחפש, כמעט כל דוגמה שתיקחו תהיה דוגמה נגדית. אני בחרתי את A להיות מטריצה 1, 1, 1, 1, את B להיות 1, 2, 0, 0, ובואו נראה את החשבונות. T של A ועוד B שווה. ל-T של, קודם נחבר, 1 ועוד 1, 2, 1 ועוד 2 זה 3, 1, 1 ועוד 0 עם 0, נותן לי 1, 1. אז יש לי דטרמיננטה של A, שזה 2 פחות 3, פסיק 0, שזה מינוס 1, 0. עכשיו נחשב כל אחד בנפרד. T של A ועוד T של B, זה T של שתי המטריצות שבחרנו. עכשיו, שימו לב שהמטריצות שלנו... 1, 1, 1, 1, הדטרמיננטה היא 0, 1, 2, 0, 0, גם שם הדטרמיננטה היא 0. לכן פה אנחנו מקבלים 0, 0 0 ועוד 0, 0, שזה 0, 0. פעם קיבלנו מינוס 1, 0, פעם קיבלנו 0, 0, קיבלנו תשובות שונות. ולכן T הזו שמוגדרת עם הדטרמיננטה של A, היא לא העתקה ליניארית. הנה הדוגמה הבאה. האם T מהמטריצות 2 על 2 ל-R2 ליניארית כאשר D של a, b, c, d מוגדרת על ידי הדטרמיננט של a, 5, c, 2, פסיק היקבע של a, b, c, d. רוצים לדעת האם זו העתקה ליניארית? אה, אתה אומר לנו, אין מה לבדוק, כבר ראינו קודם שכשיש דטרמיננטה זה לא עובד ולכן זה לא יעבוד. נכון, אבל קודם היה לנו דטרמיננטה של a, הפעם יש לנו משהו אחר, יש לנו דטרמיננטה של מטריצה מאוד מסוימת, a, 5, c, 2. וגם יש לנו טרייס, עקבה של a, b, c, d. זה כבר משהו אחר לגמרי. בסך הכל יש לנו כאן דרך קצת מסורבלת לכתוב משהו מאוד פשוט. מה שכתוב כאן בסך הכל זה ש-t של a, b, c, d שווה a כפול 2 מינוס 5 כפול c, שני a מינוס 5c, פסיק a פלוס d, זה הכל. ואין שום סיבה שדבר כזה לא יעבוד. אתם שואלים אותי, איך אני יודעת שזה אמור לעבוד? כשאנחנו מסתכלים על הנוסחה של ההעתקה ואנחנו רואים שהפרמטרים של האיבר הכללי, כל מה שעשינו להם זה לכפול אותם במספרים ולחבר, סביר להניח שזה יעבוד. אז עכשיו בואו נראה שזה אכן העתקה לינארית. אני בוחרת לשתי מטריצות A, B, C, D, X, Y, Z, W, ונראה את התכונות של העתקה לינארית. T של A ועוד B שווה ל-T של נחבר את שתי המטריצות, נקבל A ועוד X, B ועוד Y, C ועוד Z, D ועוד W. עכשיו נפעיל T. איך נפעיל T? כתוב לי פה. אני צריכה לעשות דטרמיננטה של המטריצה A פלוס X, 5, C פלוס Z, 2. בעצם זה לוקח את העמודה הראשונה של A, והעמודה השנייה, במקום BD, הופכת להיות 5, 2. ואז אנחנו לא כבר לא כופלים את A עם B עם C עם D וכן הלאה. עם מי אנחנו כופלים את A ו-C? רק עם מספרים. וטרייס, כמובן, של המטריצה שהיה לנו מהסכום. בואו נכתוב מה יוצא מכל זה. A ועוד X כפול 2 פחות 5 פעמים C ועוד Z. הנה זה כתוב לנו פה, פסיק. העקבע של המטריצה הזאת זה A ועוד X ועוד D ועוד W. עכשיו אנחנו כבר יודעים מה אנחנו רוצים לעשות, להפריד את כל מה שיש בו A, B, C, D וכל מה שיש בו x, y, z, W, כדי שנוכל לראות האם קיבלנו T של A עם T ו-T של B. אני עושה את ההפרדה, קודם פותחים סוגריים כמובן כדי שיהיה לנו קל להפריד, עכשיו אני אקח את שני A מינוס 5 C את A ועוד D, ואחרי זה אני אקח את שני x מינוס חמישה z, x ועוד w. בואו נעשה את הפיצול, והנה קיבלנו, זו בדיוק הנוסחה עם a, b, c, d, כלומר זה t של a, והנוסחה עם x, y, z, w, שזה בדיוק t של b. הצלחנו להוכיח את החוק הראשון. אנחנו עוברים לחוק השני, לתכונה השנייה, לוקחים סקלר דלתא ממשי, ונחשל. t של דלתא זה t של נכפול בדלתא את המטריצה a, b, c, d, מקבלים t של delta a, delta b, delta c, delta d. בואו נפעיל את הנוסחה. מה אומרת לנו הנוסחה? דטרמיננטה של המטריצה. delta a 5, delta c 2, פסיק היקבע של המטריצה הנתונה. ומה אנחנו מקבלים בסך הכל? מחשבים את הדטרמיננטה delta a כפול 2 פחות 5 כפול delta c, והיקבע זה delta a ועוד delta d. נוציא דלתא החוצה, כי הוא מופיע בכל מקום, דלתא, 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 ומקבלים דלתא של 2a מינוס 5c, a ועוד d, שזה בדיוק דלתא של ta. זהו חברים, הוכחנו את שתי התכונות, ולכן t העתקה ליניארית. הנה הדוגמה הבאה, האם t מ r 2 2, המטריצות 2 על 2, לפולינומי ממעלה לכל היותר 2, שמוגדרת על ידי t של a, b, c, d שווה a ועוד b ועוד cx ועוד שני dx בריבוע, אני רוצה לדעת האם זו העתקה ליניארית. אה, זה מוכר לך? בוודאי שזה מוכר לך. זו בדיוק ההעתקה שמופיעה בסוף כל סרטון של הפרק הזה. אנחנו רוצים לדעת האם ההעתקה שעשינו בסוף הסרטון היא העתקה ליניארית. מה אתם חושבים? נו טוב, אם אנחנו בפרק של העתקות לינאריות, כנראה שזו תהיה העתקה לינארית. בואו נראה את זה. אני לוקחת לי שתי מטריצות A, B, C, D, ושימו לב שהפעם לא בחרתי XYZW, יש לי פה X בפולינום, זה עלול לבלבל. לכן בחרתי EF, G, H. עכשיו בואו נבדוק את התכונות. T של סכום המטריצות שווה ל-T של, הנה המטריצה אחרי שחיברנו, עכשיו נפעיל את ההעתקה. מה אומרת לי ההעתקה? A ועוד B, כלומר סכום איברי השורה הראשונה, זה האיבר החופשי, ועוד CX, מי שנמצא פה בפינה השמאלית למטה, זה המקדם של X, ובפינה התחתונה, בצד ימין, המקדם כפול 2, זה המקדם של X בריבוע. את זה אנחנו נממש עם המטריצה שכתובה לנו פה. לכן יש לי A ועוד E ועוד B ועוד F, זה האיבר החופשי, C ועוד G כופל את X, ועוד פעמיים d ועוד h כופל את x בריבוע. מה נעשה עכשיו? כמובן, נפתח סוגריים ונפריד כל מה שיש בו a, b, c, d וכל מה שיש בו e, f, g, h כדי לקבל t של a לבד וt של b לבד. בואו נעשה את זה. הנה, פתחתי סוגריים והפרדתי את הכל, ובדיוק קיבלנו את הנוסחה עם a, b, c, d ואחרי זה קיבלנו את הנוסחה עם g, עם e, f, g ו-h. כלומר, קיבלנו t של a, b, c, d ועוד t של e, f, g, h. עכשיו צריך עוד להראות כפל בסקלר. בחרנו דלתא ב-r, והנה. t של דלתא a, b, c, d שווה ל-t של, הנה כפלנו בסקלר, עכשיו נפעיל את הנוסחה. שוב, סכום איברי השורה הראשונה היא העבר החופשי, זה אמור לכפול את x וזה אמור לכפול את x בריבוע, אחרי שנכפול אותו בשתיים. הנה הנוסחה. שוב אנחנו רואים, דלתא מופיע פה בכל מקום, נוכל להוציא אותו מחוץ לסוגריים. דלתא A ועוד B ועוד CX ועוד שני D, X בריבוע. זה בדיוק דלתא של T של A, B, C, D. והנה הצלחנו להראות שההעתקה שלנו היא ליניארית. אז מה שיש בסוף הסרטון זו העתקה ליניארית, כצפוי. הנה הדוגמה הבאה, האם העתקה T מהפולינומים ממעלה לכל היותר N? אם משתנה x לתוך r2 היא העתקה לינארית כאשר t של px שווה p של 1 פסיק p של 0. כלומר, הפולינום מחושב בנקודה 1 והפולינום מחושב בנקודה 0. שימו לב שאני לא מציבה פה את px, אנחנו בפולינומים ממעלה לכל היותר n. יש לנו פה פולינומים מספיק ארוכים, לכן אנחנו עובדים עם p של 1 ו-p של 0, ואנחנו לא נציב. A ועוד BX ועוד cx בריבוע וכן הלאה, כי זה יהיה מאוד ארוך ומסורבל. נתרגל לעבוד באמצעות P של 1 ו-P של 0. אז מה אנחנו רוצים להראות? שלכל שני פולינומים ולכל סקלר מתקיים T של PX ועוד GX, זה הסכום שווה T PX ועוד TGX, T GX, ו-T של Alpha PX שווה ל Alpha T של PX. אז בואו נעשה את ההוכחות. t של... px ועוד gx שווה. אני רוצה לחשב p בנקודה 1 של סכום פולינומים. לכן, בואו לפי הגדרת הסכום של פונקציות, נכתוב את זה קצת אחרת. נכתוב t של p ועוד g פועל על x. ככה מוגדר חיבור של פונקציות. פולינום זה סוג של פונקציות, מקרה פרטי של הפונקציות. איך אנחנו מממשים את זה? עכשיו אנחנו רוצים לחשב בנקודה 1, p של 1. אצלנו, במקום p של 1, זה p ועוד g של 1, והרכיב השני, p ועוד g של 0. עכשיו אנחנו יודעים לחשב, לפי הגדרת החיבור, p פועל על 1 ועוד g פועל על 1, וכנ"ל לגבי 0. והנה מה אנחנו מקבלים, p של 1 ועוד g של 1, פסיק, p של 0 ועוד g של 0. עכשיו אפשר להפריד לשניים, p לבד ו-g לבד. למה? כדי לקבל t של p ועוד t של g, בתקווה שזה מה שאכן יקרה. טוב, אז הנה, הפרדנו וקיבלנו. p של 1 עם p של 0, זה בדיוק הנוסחה עבור p, g של 1 פסיק g של 0, זה בדיוק הנוסחה עם g, ולכן קיבלנו שזה t של px ועוד t של gx. נשאר לנו עוד לבדוק את הכפל בסקלר. t של alpha px שווה ל-t של, שוב, לפי הגדרת כפל בסקלר, alpha כפול px זה בעצם alpha p פועל על x. עכשיו, יש לנו אלפא p של 1, אלפא p של 0, לפי ההגדרה זה בדיוק אלפא p של 1, אלפא p של 0. אתם שמים לב שלכתוב לפי ההגדרה p ועוד g של x או px ועוד g של x, אותו דבר. לכתוב אלפא כפול px או אלפא p של x, זה אותו דבר. אז פעם אנחנו נכתוב ככה ופעם נכתוב ככה, כי זו ההגדרה של חיבור בכפל בסקלר של פונקציות. זהו, מה אנחנו מקבלים פה בסוף? מוציאים את ה-alpha החוצה, כי הוא מופיע בשני המקומות, מקבלים alpha p של 1 פסיק p של 0, זה בדיוק alpha כפול הנוסחה שיש לנו פה, לכן זה alpha t של px, וסיימנו להוכיח שגם זו העתקה ליניארית. והגענו לדוגמה 6 והאחרונה, האם t מהפולינומים ממעלה לכל היותר n לפולינומים ממעלה לכל היותר n מינוס 1, אם משתנה x, שמוגדר על ידי t של px שווה p X, האם זו העתקה ליניארית? שימו לב, מה אני מעתיקה? כל פולינום לנגזרת שלו, t מתאימה לכל פולינום את הנגזרת שלו. האם זו העתקה ליניארית? האם לגזור פונקציות? במקרה שלנו זה יהיה רק פולינומים, זו העתקה ליניארית. בואו נבדוק. אנחנו נראה שזה עובד. אני מניחה שאתם יכולים לדמיין למה. נגזרת של סכום זה סכום הנגזרות, נגזרת של כפל בסקלר זה כפל בסקלר של הנגזרת, ולכן אין שום סיבה שהדברים לא יעבדו. ואכן, t של p ועוד gx שווה p ועוד g' של x, זה אומר p -Tag ועוד g' -Tag של x. בואו נממש את הסכום. זה p של x ועוד g' שלי, שזה בדיוק tp ועוד tg. ואותו דבר עם הכפל בסקלר. t של alpha px זה alpha p tag של x, שזה alpha p tag של x, שזה alpha כפול T tpx. זהו, זה עובד. ולכן, t העתקה ליניארית. להעתקה הזו, שלוקחת פולינום ומתאימה לו את הנגזרת, קוראים לפעמים העתקת הגזירה. לפעמים, בגלל המילה נגזרת באנגלית, מסמנים במקום ב-T, מסמנים באות D. אבל זה לא משנה, זה רק השם. זהו, אז לגזור פולינומים זו העתקה ליניארית. כשמתאימים לפולינום את הנגזרת, מקבלים העתקה ליניארית. זהו חברים, סיימנו להפעם, נמשיך בסרטון הבא.